בתוכנית דיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש עם בן גוטליב, נגלה מהו הגורם היחיד לתחושות בלתי רצויות בכל יום ראשון בשעה 9:00 ברדיו החיים הטובים. ערב טוב לכולם, אנחנו שוב פה כמו בכל שבוע עם התוכנית שלנו דיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש. אתם מוזמנים להצטרף אלינו בכל יום א' בשעה 9:00 לשיחה על דיאנטיקה, שהיא תרפיה שבעזרתה אפשר להיפטר מתחושות לא רצויות על מנת להשיב לנו את הפוטנציאל שתמון בנו. איתי באולפן נמצאת מיכל תלע, שתמיד מעבירה איתי את התוכנית בכל שבוע. מה נשמע מיכל? מצוין, בן, איזה כיף שכל פעם מחדש יש לנו הזדמנות לתת עוד קצת ידע. לגמרי. אז חבר'ה, מילה דיאנטיקה, למי שלא יודע, מקורה בשפה היוונית. אני כל שבוע ככה מזכיר לכם את זה מחדש, למצטרפים החדשים שלנו, וגם למי ששכח. דיה זה דרך, ונוס זה מיינד או נפש, וביחד זה דרך הנפש או דרך המיינד. דיאנטיקה היא בעצם מדע שמסביר לנו על הקשר בין המיינד והגוף. היא גם מסבירה מהו הגורם האחד והיחיד לכל התחושות הבלתי רצויות שאנחנו חווים, ונותנת כלי שבעזרתו אפשר לטפל באותם דברים. בתוכנית של היום, כמו בתוכנית האחרונה, רוב השידור יהיה מורכב מהעלאת אנשים לשידור שיספרו לנו ולכם על החוויות שלהם מדיאנטיקה. אנחנו מקווים שתהנו. אז לפני שנתחיל לעלות מאזינים לשידור, כמובן שניתן לכם כמה הגדרות בסיסיות שקשורות לדיאנטיקה. את אותן הגדרות כמובן נתנו בשבוע שעבר, אז אנחנו ניתן אותן שוב למאזינים שהצטרפו אלינו היום בפעם הראשונה. אז ההגדרה הראשונה היא של מיינד, ואני מקריא לכם את ההגדרה. מיינד הוא מכלול הרישומים המצטבר של כל ההחלטות, המסקנות, המחשבות, התצפיות והתפיסות של האדם עצמו. ואותו מיינד מתחלק לשניים. החלק הראשון של אותו מיינד הוא המיינד האנליטי, וההגדרה שלו היא אותו חלק של המיינד שקולט ושומר נתונים של התנסות על מנת לחבר ולפתור בעיות ולהנחות את האורגניזם. הוא חושב במונחים של הבדלים וקווי דמיון. והחלק השני של אותו מיינד הוא המיינד הריאקטיבי, ואני מקריא לכם מהו בדיוק. המיינד הריאקטיבי הוא אותו חלק של המיינד שמתייק ושומר כאב גופני ורגש מכאיב, ומנסה להנחות את האורגניזם אך ורק על בסיס של גירוי תגובה. הוא חושב רק במונחים של זהויות. ואני אתאר לעצמי שזה הרבה הגדרות בו זמנית, אז ניתן למיכל להתייחס ולהגיד כמה משפטים בקשר לאותן הגדרות. אוקיי, אז בוא נסתכל רגע על ההבדל בין מיינד אנליטי למיינד ריאקטיבי. אוקיי, אם אנחנו אומרים שמיינד אנליטי חושב במונחים של הבדלים וקווי דמיון, אז מה שבעצם דוגמה פשוטה שאנחנו יכולים לקחת, זה אם שאנחנו ניקח קוביות, תדמיינו קוביות, חלק בהם בצבע אדום, חלק בצהוב, חלק בכחול. מיינד אנליטי, פשוט מאוד, אם יגידו לו, תעשה הבדלה ביניהם, הוא ידע להבדיל בין את הקוביות האדומות הוא ישים בנפרד, את הקוביות הצהובות הוא ישים בנפרד, ואת הקוביות הירוקות או הכחולות הוא ישים בחבילה אחרת. לעומת זה, המיינד הריאקטיבי שחושב בזהויות, מבחינתו קובייה אדומה שווה קובייה ירוקה שווה קובייה צהובה, כל הקוביות שווים לכל הקוביות, גם המשולשים וגם הצורות האחרות, כולם זהים מבחינתו. זה הדרך שבו המיינד הריאקטיבי חושב, ככה אין לו את היכולת לנתח ולראות את ההבדל, וככה זה גם מתבטא בחיים. כשאנחנו, בוא תיתן לנו את ההגדרה של אנגרמה ונראה איך זה באמת עובד וקורה באמת בחיים עצמם. סבבה לגמרי, אז באמת אני עכשיו אתן את ההגדרה האחרונה להיום, שהיא הגדרה של, כמו שמיכל אמרה, אנגרמה, שאנגרמה, ואני מקריא לכם, היא רגע של חוסר הכרה, שמכיל כאב גופני או רגש מכאיב ואת כל הקליטות החושיות, ואינו זמין עבור המיינד האנליטי כהתנסות. וואו, איזה הגדרה. אוקיי. לגמרי. היא קצת מורכבת, אז אנחנו נפרק אותה קצת. סבבה. הכי קל זה פשוט מאוד לתת דוגמה. הדוגמה שלנו היום, ניקח דוגמה, בחור משחק כדורגל. שחקן כדורגל משחק כדורגל. אוקיי. תוך כדי משחק הוא נתקל בשחקן מהקבוצה היריבה. הוא נופל. ובזמן הנפילה הוא שובר את הרגל. מעוצמת המכה הזאת הוא גם מאבד את ההכרה שלו. אוקיי? סבבה. אז הוא שוכב לו שם על הדשא, חסר הכרה, עם כאבים רציניים ברגל כי היא נשברה לו. ובזמן שזה קורה, השופט שורק כדי שהמשחק ייצר. הקהל צועק, כי זה מה שהוא עושה בדרך כלל.
כל החברים מתגודדים לקראתו כדי לראות מה קורה ולראות הם יכולים לעזור. אז אחד מהם אומר, וואי, זה נראה רע, הוא לא יחלים בקרוב. מישהו אחר אומר, זוזו, תנו לו מקום, הוא לא נושם. אוקיי? וכל הדברים האלה מוקלטים. המגע של הדשא, כשהוא שוכב עליו, כן. נקלט בתוך המיינד הריאקטיבי. הצעקות, הקולות, הכאב, חוסר ההכרה עצמו, כל הדברים האלה, מזג האוויר שהיה באותו זמן, כל הדברים האלה, כולם נקלטים בתוך המיינד הריאקטיבי של אותו שחקן. עכשיו, מה המיינד הריאקטיבי עושה עם הדבר הזה? כן. בסופו של דבר, בעתיד, אותו בחור חוזר לחיים, והוא סוחף פציעה כבר הרבה מאוד זמן, והוא הולך לרופא, והוא מקבל טיפולים, ועושה פיזיותרפיה. הרגל שלו כבר לא שבורה, אבל היא פשוט מאוד לא חזרה לתפקוד מלא, ובמקום לחזור לשחק, הוא כבר חודשים ארוכים יושב על הספסל ולא מסוגל לשחק. עכשיו, אם נשאל וננסה לראות למה, אז בוא נראה מה היה לנו בתוך האנגרמה. היה לנו קודם כל את העניין הזה של הכאב וחוסר ההכרה. היה שם בחור אחד שגם צעק, זה לא הולך להחלים בקרוב. כל הדברים האלה שהוקלטו, הם עכשיו הופכים להיות חלק מתוך המיינד הריאקטיבי שלו, ופועלים בתור פקודות בתוך המיינד הריאקטיבי. וואו. ומבחינתו של המיינד הריאקטיבי, הכאב ברגל שווה לזה שהוא לא יחלים בקרוב, שווה לזה שהוא לא יוכל לנשום כמו שצריך, וזה שווה גם לריח של הדשא ולמגע של הדשא ולשריקות של השופטים. ואותו שחקן שנמצא יום יום בשדה קרב. כן, הוא מריח את הדשא, רואה אותו, שומע את השריקות של השופטים, שומע את הקהל, וכל הדברים האלה בעצם מגרים את המיינד הריאקטיבי ואת אותה אנגרמה, את אותו טראומה שיש לו, לגבי הפציעה, ופשוט מאוד מונעים ממנו מלהחלים. ולכן, זה נשאר תקוע בתור בעיה גופנית שלא נפטרת. הבנתי. עכשיו, מתי זה כן יוכל להיפטר? כן. ברגע שבו אותו בחור יקבל סשן, יוכל לראות בעצמו בדיוק מה קרה באותה אנגרמה, מה נאמר, מה הוא הרגיש, מה הקולות שהיו, מה הריחות שהיו, מה הדברים המדויקים שקרה באותו מאורע. ברגע שהוא יעבור ויראה בעצמו את כל הדברים האלה, בסופו של דבר מה שיקרה, כל המטען שיש על המאורע הזה ירד, ייעלם, ואותם טיפולים שהוא עשה כדי לרפא את הרגל שלו ולא עזרו, יוכלו סוף סוף לעזור לו, ואז הוא יוכל להחלים ולחזור לשחק בעצם. הבנתי. אז המיינד הריאקטיבי, שלא כמו המיינד האנליטי, שחושב בזהויות ושומר ומתייק את כל הכאבים הגופניים, פשוט מאוד מזהיר את הגוף ואומר, רגע, זה כמו מנורת הזרה כזאת. אותו בחור כל הזמן נמצא על הדשא ורואה ושומע את כל הדברים שהזכירו לו את אותה תאונה שקרתה לו, את אותו פציעה. אז בסופו של דבר מה שקורה זה שהוא, המייד מזהיר אותו מפני זה שהוא בסכנה, כי זה אזור שבו הוא נפצע, אותו אזור. הבנתי. ולכן ברגע שהוא מקבל את הסשן, רואה מה שקורה, מוציא את כל המטען שיש על הדבר הזה, יש לגוף שלו שוב את היכולת להחלים ולרפא את עצמו בעזרת הטיפולים הקונבנציונליים. יפה מאוד. תודה על הסבר המפורט. אחלה. אז ממש בעוד כמה רגעים אנחנו נעלה את המאזין הראשון שלנו על הקו. הוא כמובן יספר לנו על החוויות שלו מהשימוש בתרפיה של דיאנטיקה ועל כל ההצלחות שהיו לו כתוצאה מזה. כמו ששמתם לב ככה, כל אחד שעולה לשידור יש לו סיפור מעניין, סיפור אישי מעניין, ותמיד נחמד לשמוע את הסיפורים האלה. אז אנחנו נשמע בעוד כמה רגעים את המאזין הראשון ונראה מה יש לו לספר לנו. הנה הוא עולה על הקו בעוד מספר שניות ונדבר איתו. הלו. הלו. היי, ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור, מה נשמע? טוב, תודה. אז בוא תספר לנו ככה, איך הגעת לדיאנטיקה? או למה פנית דווקא לדיאנטיקה? טוב, הייתי
במצב כזה שסיימתי מקום עבודה, רציתי לבדוק בדיוק מה אני הולך לעשות עם החיים שלי, אחרי שעבדתי במשך שבע שנים בכמה מקומות, אז הייתי ככה במשך איזה שנה, שנה וחצי, חיפשתי את עצמי. אוקיי. בשלב מסוים הבנתי שאני מחפש את עצמי יותר מדי, אמרתי, אני צריך כנראה איזה מישהו שיעזור. דרך חברה, היא מביצה לי על קואוצ'רית, היה לי בראש, קואוצ'ר אמור לבוא ולעזור לך במציאה של הבן אדם שיעזור. כן. אז הלכתי לקואוצ'ר, בלי לדעת יותר מדי. והגעתי לקואוצ'רית שהיא אמרה לי שהיא מטפלת בשיטה של דיאנטיקה. אז בהתחלה לא ידעתי כל כך מה זה, הלכתי, הסתכלתי, ביררתי. אמרתי, טוב, נעשה אינטנסיב, נבדוק את זה. אוקיי, אינטנסיב זה כמובן איזושהי כמות מסוימת של שעות שניתנת במסגרת התרפיה של דיאנטיקה. אני רק מסביר למאזינים. כן, כן. מגניב. אז התחלתי אינטנסיב כזה, והתחלתי להתגלגל. מגניב. כן, במהלך האינטנסיב, במהלך הסשנים. לאט לאט גיליתי כל מיני דברים, גם שקרו, גם שהיו. ולא מה למשל? משהו שאתה יכול או רוצה לשתף אותנו בו? היה איזה סיפור שהיה שם איזה, זוכר בתור ילד שפתאום היה איזה סיפור שפתאום קרה איזה משהו והתחבטתי, כאילו איזה משהו כזה שגרם לי להיות ביישן או להתנהג בצורה מסוימת. וגם הסיפור שעוד לפני זה, תקופה לפני זה, פשוט השתמשתי הרבה בסמים. אני זוכר שישנתי סמים ואמרתי, טוב, זה מרגיע, מרגישים טוב עם זה, לפחות זה. אבל כל הזמן בלב הבנתי ש מה שאני רוצה זה להיות בלי הסמים, אבל עם אותה הרגשה של הרוגע והשלווה. יפה. כן, ומה שאני יכול להגיד שבמהלך הסשנים התוצאה הסופית שקרתה שם זה באמת סוג של רוגע ויכולת מודעות יותר גבוהה כאילו לגבי עצמי ומה אני רוצה. יפה. לעשות ומה להיות. זה כזה נתן תחושה מאוד טובה. זה כיף. כן, זה לא איזה משהו שפשוט בא ו משנה חיים לגמרי, אבל הוא נותן לך את הפיסה הזאת שמשחררת אותך כדי להתפתח ברמות של בן אדם, כאילו. יפה. ולהיות בצד. הבנתי. זה מה שאני ראיתי. סבבה. אחלה חוויה. והיה איזשהו דבר ספציפי שרצית לטפל בו בעזרת דיאנטיקה? משהו שספציפי שבגללו התחלת את התרפיה הזאת? הסיבה העיקרית שבהתחלה, בכלל פניתי למישהו שיבוא ויעזור, זה שאמרתי, אני תקוע בחיים. וזה באמת מה ששחרר את המצב, כאילו, התקיעות הזאת היא שאתה לא יודע בכלל למה חיים, כאילו, מה הסיבה בכלל. ובעצם מה שנותן לך זה הרגשה בעצם שאתה משוחרר, והחיים הם סוג של משחק, וכאילו, כיף להיות בהם. נכון. ולעשות אותם. ולא רק לחשוב עליהם מהצד ולהגיד מה עוד יום, עוד סוף שבוע, לחיות מסוף שבוע, לחכות לפנסיה, כל המחשבות האלה שאני מאמין שהרבה אנשים מכירים אותם. ופשוט לחוות את החיים ביום יום, כאילו, כמו טיול. בסופו של דבר, ליהנות מהדרך, זה מה שאני כאילו כל הזמן רציתי שאני אחווה. ויש הרבה אנשים שנהנים מהדרך. ויש אנשים שכאילו הדרך מאוד קשה להם, בלי שום סיבה. כן. זה חבל. וזה באמת משנה כאילו מודעות, וזה משנה את המצב שאתה נמצא בו. לגמרי. איזה יופי של סיפור הצלחה יש לך. האמת היא שכשאתה מספר את זה, זה מסקרן אותי לשמוע איך זה בעצם שינה, או מה השתנה בחיים שלך כתוצאה מהסשנים האלה. בסופו של דבר,
הסשן הזה ספציפי, או הטיפול הספציפי הקצר הזה שעברתי, הוא פתח שער, ככה אני רואה את זה, בשבילי, כי אני עוד המשכתי להתקדם וללמוד את הנושא יותר לעומק, כי זה מאוד עניין אותי. אבל זה נתן את המודעות שלך בחזרה, ואת השליטה בחיים שלך בחזרה, ובאמת להבין שמה זה החיים, כאילו, וליהנות מהם, ולא לשבת מהצד ולחכות שהם יעברו, ולא למצוא תשובות. כאילו זה הרגשות. בסופו של דבר אני הרגשתי שזה עבד, שזה עובד הדבר הזה. כן. וזה מה שקנה את זה. אמרתי, לא מעניין אותי שיטה כזאת, שיטה כזאת. אף פעם לא הלכתי לשום שיטה. זה לא עניין אותי יותר מדי, אבל במזל יצא לי והגעתי כאילו לדבר כזה. כן. בלי לדעת יותר מדי, בלי לדעת ביקורות שליליות או טובות או כלום. הייתי מאוד אובייקטיבי בנושא. מצוין. האמת היא שזה באמת אתה צודק, וזו הזדמנות בשבילי גם לדבר עם, להזמין את כל המאזינים. אתה צודק שהדרך הכי טובה זה באמת לבדוק את זה. ממש ככה. נכון. כי רק כשאתה חווה את זה על עצמך, אז אתה מבין, רגע, זה אני מרגיש את זה, זה לא מישהו אומר לי, זה לא מהצד ולא כלום, זה פשוט ככה. בדיוק. אז אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד לי, זה לא עוזר. נכון, בדיוק. מה אפשר לעשות? בדיוק. ובהזדמנות זו אני אנצל את זה שאתה העלית את זה, ואני באמת רוצה להזמין את כל המאזינים, מכיוון שאצלנו במרכז לדיאנטיקה אנחנו נותנים סשן הדגמה ללא תשלום לכל מי שרוצה להבין ולחוות בעצמו מה זה דיאנטיקה, מה הכוח שלה, מה היא באמת יכולה לעשות עבור כל אחד ואחד מהמאזינים, ואנחנו בהמשך ניתן את הטלפון שלנו, ואתם פשוט יכולים להתקשר ולקבוע איתנו סשן הדגמה. אתם תוכלו לראות את הסרט וגם לחוות בעצמכם את השיטה, וזה הדרך הכי טובה בעצם, כמו שאתה אמרת, לדעת האם זה עובד, האם זה טוב, האם זה נכון. בעולם מושלם כל בן אדם יעבור לפחות איזה טיפול כזה. וואו. משתחרר קצת. יהיו הרבה יותר אנשים רגועים בעולם. זה כן. ישנה לגמרי. לגמרי. אני חייבת להגיד שאני מסכימה איתך. מגניב. אז עוד ככה, קודם כל, תודה רבה על הסיפור ועל ההישגים ששיתפת אותנו בהם. יש עוד משהו שהיית רוצה לספר למאזינים לקראת סיום? לא, רק שיקחו את זה לתשומת ליבם, באמת, ויחשבו על זה טוב טוב עם עצמם. סבבה. טובה. מגניב. יופי, תודה. היה מעניין. תמשיך להצליח, אתה... תודה רבה. אתה בדרך הנכונה, מעולה. יאללה, ביי. ערב טוב. אחלה, אז תודה לסיפור ההצלחה הראשון שלנו, ותודה למאזין הראשון שלנו. אז לפני שנצא לשיר קצר, אני רוצה לשאול את מיכל שאלה קטנה. אז מיכל. אוה, נו. אני הולך לאתגר אותך. יאללה. איך בעצם אפשר לזכור מה קרה כשהייתי ילד? כל בן אדם פשוט יכול לעשות את זה? שאלה מצוינת. אני בטוחה שאתה לא... שלא רק אתה שואל את עצמך את השאלה הזאת, אני בטוחה שעוד מאזינים שואלים את זה. אז אתה יודע מה? בוא נסתכל על זה רגע. בוא נבדוק את זה. בשידור חי, מה שנקרא. יאללה. יאללה. בוא, אני רוצה שאתה עכשיו תיזכר בארוחת הבוקר שלך. אוקיי. טוב. בוא תגיד לי, מה אכלת? חביתה משתי ביצים ואבוקדו. יפה. ובתוך מה הייתה החביתה והזיתים באבוקדו? אכלתי גם זיתים האמת, אבל זה דיום אחר. זה דיום אחר. אוקיי. הכנתי את החביתה במחבת כזה עם קצת שמן זית לפני ששמתי. מצוין. וכשזה סיים להתאגן, איפה שמת את זה? בצלחת. באיזה צבע? לבן. חרסינה כזאת. יפה. ואיפה ישבת? על כיסא, מול המחשב. מצוין. ואיזה... ריח היה לזה? של חביתה. טוב, אתה יכול לריח את זה? ריח טוב כזה, כן. אני יכול לזכר בריח. יפה מאוד. ועכשיו אתה זוכר את הרגע שבו לקחת את הביס מהחביתה? איך זה היה? נחמד, כמו כל יום שאני אוכל לחביתה. מציע? הביס הטעם הקבוע. יפה מאוד. לא השתנה. על הכיפק. ומה היה הטמפרטורה בחדר שבו ישבת? קר מוות. כן? כן, היה קר שבוע. זה היה ממש, אני גם הדלקתי חימום והוא לא ממש מקרר.
לא משהו מחמם, סליחה. זה עדיין כזה הרגשתי קצת קור, אבל החביתה טיפה חיממה אותי. מצוין. יפה. אז כמו שאתה עכשיו יכולת להיזכר ולראות בדיוק מה עשית בבוקר, בזמן ארוחת הבוקר, מה אכלת, איפה ישבת, איזה צבע היה לצלחת, איזה מידת חום היה לחביתה או בחבר, וכולי וכולי, כל הפרמטרים האלה הם בעצם דברים שהמיינד שלנו מקליט ושומר בתור התנסות, בתור תמונה ועוד תמונה ועוד תמונה. Okay. ואחר כך, ברגע שאנחנו, בזמן סשן, האודיטור, שהוא האדם שנותן את בעצם את התהליך, מעביר את התהליך, שואל שאלות מאוד מאוד ספציפיות ומדויקות, לכל אחד מאיתנו יש את היכולת הזאת ללכת לאותה נקודה בזמן שהאודיטור מכוון אליה, ולהביא משם את כל הנתונים. צבעים, ריחות, טעמים, מילים, רגשות, ועוד ועוד ועוד. כל החושים וכל הדברים שהוקלטו שם. מגניב. אז זנה לך השאלה? לגמרי. על הכיף. תודה. בכיף. יופי, ועכשיו חבר'ה, לפני שנעלה את המאזין הבא על הקו, אנחנו נצא לשיר קצר ונחזור ממש עוד מעט. אז תהנו מהשיר. We'll be right back.
תודה לכל מי שחזר אלינו אחרי השיר המגניב. אתם מאזינים לדיאנטיקה, המדע והתרפיה של הנפש. אנחנו מאוד נשמח אם תצטרפו אלינו לשיחה על דיאנטיקה בכל יום א' בשעה 9 בערב. אתם גם מוזמנים כמובן להשאיר לנו שאלה בדף הפייסבוק שלנו שנקרא הפתרון למתח ולדאגה, הדרך להגשמה. אתם מוזמנים גם לצלצל לאולפן להשאיר לנו שאלה ואנחנו נעלה עליה בשידור. הטלפון באולפן למי שרוצה הוא 0355-34-9-0-2. ואם אתם מעוניינים לקבל סשן הדגמה ללא תשלום, כדי לחוות בעצמכם את התרפיה הזאת של דיאנטיקה, אז בואו תרשמו לכם שני טלפונים שאתם יכולים להתקשר. 054-288-4605, או בטלפון 050-5940-901. תודה. ועכשיו אנחנו הולכים להעלות לשידור את המאזינה הבאה על הקו, קוראים לה גילי, והיא תספר לנו קצת על החוויות של המדיאנטיקה. והיא כבר איתנו על הקו. היי גילי, ערב טוב. ערב טוב. מה נשמע? בסדר גמור. יופי. אז תספרי לנו בת כמה את, מאיפה, מה עשה בחיים וכולי. אני בת 28, אני מתל אביב, ואני שחקנית, מופיעה בעיקר בהצגות ילדים. מגניב. כן. אחלה, סבבה כן. לגמרי. אז בואי ככה תספרי לנו למה פנית דווקא לדיאנטיקה, או איך הגעת לדיאנטיקה. אני למדתי בבית ספר למשחק בצבי, ובשנה ג' אנחנו מעלים הפקות. והגיע במאי חיצוני לבית צבי, שקוראים לו מורדי גרשון, והוא בעצם זה שפתח אותי לנושא. הוא מטפל בשיטה הזאת, ויצא לי לדבר איתו ולספר לו על עצמי, והוא הציע לי לבוא אליו לפגישת ניסיון, הסביר לי קצת על דיאנטיקה, ואז החלטתי שאני לגמרי רוצה ללכת על זה. מגניב. כן. יפה. והיה איזשהו דבר ספציפי שרצית לטפל בו בעזרת דיאנטיקה? היו כמה דברים ספציפיים. הייתה לי תקופה שהייתי מאוד מבולבלת. היו המון המון דברים שהפריעו לי, בעיקר כל מיני פחדים וחוסר החלטיות לגבי מה אני רוצה ובתור שחקנית, אם אני רוצה להמשיך במקצוע. המון המון התבלבלויות, חוסר החלטיות. פשוט כזה, לא ידעתי מה, אני כל יום רציתי לעשות משהו אחר. והמון קשיים בנושא של קבלת החלטות בעיקר. והמון דברים שהרגשתי שאני תקועה, שפוטנציאל שבא לי לממש והוא לא מתממש. כן. אוקיי, וזה נתן לך מענה? לגמרי. לטפל באותם דברים? לגמרי. זה באמת, זה תהליך הרי, וכבר בהתחלה ממש הרגשתי את זה שאני מתחילה לקבל יותר אחריות על החיים שלי ועל דברים שאני עושה. וככה באמת גם נהיה לי יותר שליטה על החיים, והצלחתי לגרום לדברים לקרות. וואו, לגמרי, זה ממש מדהים. היה לי קשיים בלהחזיק במקום עבודה, ולא רק שהצלחתי להחזיק במקומות עבודה, אלא גם הגדלתי את ההכנסה שלי. והרגשתי שאני יותר אחראית לגבי דברים, ואני יכולה להחליט משהו ובאמת לעשות אותו, ולא לשנות את דעתי כל הזמן, להרגיש שאני לא מספיק יכולה, או לא מספיק מסוגלת, או לא מספיק שווה. כל מיני כזה חוסר ביטחון שכל הזמן היה תוקף אותי. ובאמת רמת האחריות מאוד מאוד עלתה, והצלחתי לגרום לדברים לקרות, ובגישה הרבה יותר כלילה גם. פתאום החיים נראו לי יותר כלילים. איזה כיף. כן, לגמרי. גילי, יש לי שאלה אלייך. כן.
כן, דברי אליי. לטובת המאזינים שלא התנסו עדיין בדיאנטיקה. כן. מה בעצם, איך זה קשור, כל מה שהספרת נשמע לי מדהים ונפלא, ואני בטוחה שיש מלא מאזינים שגם רוצים ומרגישים דברים כאלה או דומים להם, אבל מה הקשר בעצם בין זה שקיבלת סשן של דיאנטיקה לכל ההישגים האלה שאת מספרת עליהם? אני פשוט חושבת שאני הצלחתי להבין את עצמי יותר טוב, את הסיבות שגרמו לי להרגיש כל מיני תחושות של חוסר ביטחון או של פחד או של תקיעויות, למה דברים תקעו אותי, והצלחתי להסתכל על זה ולהבין באמת מה הסיבה האמיתית לדבר, ואז גם לדעת איך לטפל בזה ולהגיד שאני אני יכולה להתמודד מול הדבר הזה, כי אני יודעת למה זה באמת קורה. אז בעזרת הסשנים באמת בדיאנטיקה, אני חושבת שזה היה כמו כל פעם לקלף עוד שכבה שהיא בכלל לא קשורה אליי, והיא לא אני, ורק הסית אותי מהמסלול של להיות אני. וככל שהייתי יותר אני, אז גם הייתי מסוגלת לעשות יותר דברים, והיה לי ברור יותר מה אני רוצה. מה אני באמת רוצה. כן. נהדר. האמת היא שאני נהנית לשמוע אותך, וזה למה? בגלל שאת נגעת בדיוק בנקודה של התוצאה הסופית של דיאנטיקה, שזה באמת לקלף את כל הדברים שנדבקו עלינו כתוצאה מכל מיני מאורעות לא נעימים שחווינו בחיים לאורך הרבה מאוד שנים, אפילו ברגעים שאנחנו לא זוכרים ומודעים לזה, לקלף את כל זה, ואז בעצם אנחנו מגלים מי אנחנו באמת, וכל אחד מאיתנו הוא אדם עם הרבה פוטנציאל, עם הרבה יכולות, עם הרבה דברים שאנחנו, את מכירה את זה, בטח את תזדהי, אבל אני גם אפנה את השאלה הזאת למאזינים, אתם מכירים את ההרגשה הזאת שאתם יודעים שאתם יכולים, שאתם נורא, שיש שם איזה משהו, אבל הוא לא בא לידי ביטוי. אם זה במשהו שאתם אוהבים לעשות, או משהו שאתם רוצים, חלום שאתם רוצים להגשים, או יכולת תקשורת שאתם מרגישים שאתם יכולים הרבה יותר ממה שיש לכם בפועל, אבל אתם לא מצליחים לממש את זה, נכון? הרגשת את זה גם? לגמרי. אני יכולה להגיד לך שאני למדתי בבית צבי 3 שנים משחק, וקיבלתי המון ידע בעצם לגבי משחק, והמון התנסות פרקטית. אבל אחרי הסשנים בדיאנטיקה הרגשתי שבאמת משהו בעמידה שלי על במה, ומשהו במשחק שלי באמת השתחרר, והנה פתאום אני מצליחה להיות יותר טובה במקצוע שלי, ופתאום כל מיני רגשות של חוסר ביטחון והרגשות שאני יכולה לעשות יותר וזה לא בא לידי ביטוי, זה פשוט נעלם. איזה כיף. כן. כל הכבוד. כן, תודה. יפה מאוד. אז עוד משהו ככה שאת רוצה לספר למאזינים? איזה חוויה או הישג או... בוודאי, אני רוצה לספר שאני לגמרי אחרי הסשנים וההבנה על הנושא הזה, אני באמת יכולה להגיד שאני יותר מבינה את המיינד האנושי, ואני הרבה יותר מודעת לעצמי, ומה שיפה בתהליך הזה, שאי אפשר לחזור אחורה ממנו, זאת אומרת שכל ההישגים שקיבלתי, הם נשארו איתי, ואני בטוחה שהם יישארו איתי לכל החיים. וכן, ובאמת אני יכולה להבין את החיים, מרגישה שאני יכולה להבין את החיים בצורה יותר טובה. מדהים. כן. אחלה, אז תודה רבה. גילי, תודה ובהצלחה במקצוע שלך. תודה רבה, והצלחה גם לכם. תודה. ביי. אחלה, תודה לגילי על השיתוף שלה, ועכשיו אנחנו הולכים להעלות עוד מאזין אחד אחרון להיום, ממש בעוד מספר רגעים יעלה לשידור. אתה יודע, בן? כן. יש לנו פה, היא אמרה משהו מאוד מאוד יפה. היא ראתה את האמת. בזמן שאתה עושה סשן, ואתה עובר את התהליך, יש לה את היכולת לראות בדיוק מה קרה.
וברגע שהאמת הזאת התגלתה לה, והיא ראתה בדיוק מה שקרה, היא פתאום הבינה מה גרם להתנהגויות שהיו לא רציונליים ולא רצויים עבורה, והיא הפכה להיות יותר ויותר אי. וזה היופי באמת בסשנים של דיאנטיקה, כי אדם עצמו לא מישהו חיצוני, לא איזשהו מטפל אומר לו מי הוא ומה הוא ומה הוא צריך או אמור לעשות או לחשוב, אלא האדם עצמו רואה בעצמו מי הוא באמת, מה היו הדברים שגרמו לו להתנהג בצורה הלא רצויה הזאת, ואז זה פשוט משתחרר והוא הופך להיות מי שהוא באמת. נכון מאוד. יופי, אז עכשיו נעלה את אבי לשידור, שהוא אודיטור של דיאנטיקה, והוא יספר לנו כמה דברים מעניינים. אבי? כן. ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור. מעולה. בוא נספר לנו ככה, בן כמה אתה, מאיפה, מה אתה עושה בחיים וכולי. אוקיי, אז קודם כל, שמי אבי בודרה. כן. פשוט שומע את עצמי כפול. תנמיך את השידור רדיו אצלך בבית. אוקיי. אוקיי, אבי בן 50 מקרמיאל, אני אב לארבע. אני עובד בחברת ייעוץ, נותן ייעוץ עסקי, אבל בעיסוק העיקרי שלי בעצם, דני ואני, דני גיסי ואני, פתחנו חברה לפני 3 שנים, שבעצם אנחנו נותנים כלים וידע, כשהטכנולוגיה זה דיאנטיקה. יפה. זהו, נותנים סשנים, פה בצפון, בעצם אנחנו כמעט הבודדים פה בצפון. מעבר לסשנים, ידע וכלים, אנחנו גם מעבירים הרצאות, גם פה אצלנו בקרמיאל. אחלה. וגם מה שנקרא בבית הלקוח. יפה. ולמה כן. בעצם, למה בחרת דווקא בדיאנטיקה כתרפיה לעזור לאחרים? טוב, קודם כל זו שאלה מצוינת. אני אגיד לך, הסיבה העיקרית בעצם שפשוט זה עובד. זה פשוט עובד. נכון. אתה פשוט נותן סשן, או נותן איזשהו כלי, או עושה איזושהי פעולה, לא משנה, משהו שקשור לדיאנטיקה, אבל זה פשוט עובד, וזה עובד ב-100%. כשאנחנו רואים את השיפור אצל אנשים, את השינוי בחיים, את האנשים מגיעים פה עם מטענים עצומים, ויוצאים פה בלי המטענים, אז זה בשבילי ההישג הכי גדול. כן. וזה עושה אותנו מאושרים, גם את דני וגם אותי. זה כיף, כן, זה שווה את זה. זה כיף מדהים. יפה. ואיך בעצם הגעת לדיאנטיקה? בערך לפני כ-11 שנה, הייתי באיזושהי הרצאה וממש התחברתי ברגע הראשון, ואז עברתי סמינר דיאנטיקה שהיה שישי שבת, לקחתי את גיסי איתי, את אחותי ואת אשתי, היינו שני זוגות, ועברנו את הסמינר בעצם, זה היה פשוט מדהים. נחשפתי לדבר מדהים. וואו, איזה כיף. כן. יפה. ואתה רוצה ככה לספר לנו כמה הצלחות שהיו לאנשים מהשימוש שלך בתרפיה של דיאנטיקה? כן, בוודאי. אז קודם כל לי היה הישג ביום של המחרת. זאת אומרת, ביום השני קיבלתי סשן מדני, סשן הדגמה, וכבר היה לי ווין ענק. זאת אומרת, אפילו בסשן עצמו לא הרגשתי שעברו כמעט 3 שעות, חשבתי עברו 3 דקות. וואו. מי שעבר סשן יודע על מה אני מדבר. ואז הבנתי שזה זה וזה עובד, פשוט עובד. אתה יכול לספר לנו מה היה ההישג שלך? תראי, זה מאוד אישי. זה מאוד אישי, כי בעצם מריצה, השאלה שלך היא במקום, אבל מריצה דברים מאוד אישי, ובאותו יום פשוט הלכתי אחורה בזמן, רחוק מאוד. הגעתי לילדות ורצתי שם איזה, בגדול, סוג של כמעט תאונת דרכים הייתה לי, שבעצם נבעלתי מאוד במה שקרה. תמיד זה ישב לי ככה, אצלי בראש, תמיד ישב הדבר הזה והציג לי, כל פעם הייתי נזכר בזה. ואחרי שעברתי את הסשן בעצם, הייתה לי הקלה, שאי אפשר לתאר אותה, הקלה רבה, ובאותו רגע, כל המטען שהיה באותו רגע, שהייתי בין 8 או 9, פשוט עבר לזיכרון. וברגע שזה עבר לזיכרון, זה כבר לא משפיע עליי, לא השפיע עליי יותר. לפני כן זה השפיע עליך? בוודאי, כי כל הזמן הייתי נזכר על זה, זה היה מערבל אותי, זה היה מוריד אותי בטונית, זה היה כיסתי איזושהי דיפרסיה. כן, אני מבינה את זה. וכמובן, אחרי שעשינו את הסמינר, לא ציינתי, אבל אנחנו כמעט שנה, עברנו קו-אודיט. קו-אודיט זה בעצם שאנחנו נותנים סשנים אחד לשני, בפיקוח. אודיטינג משותף כזה, נכון. בדיוק.
סשן משותף, שבעצם פעם אני האודיטור ואני נותן לדלי את הסשן, ופעם דלי נותן לי את הסשן, ויש פיקוח שמפקח שמפקח עלינו. כמעט שנה, וההישגים שם היו מטורפים. כאילו, אני רוצה להגיד לכם שאפילו מחלות שהיו לי בגוף, כל מיני דברים פסיכוסומטיים, גם לדלי וגם לי פשוט נעלמו. וואו, גדול. לא שכיוונו לזה, אנחנו לא רופאים, אבל כשאתה עובר את התהליך ואתה מוריד את כל המעטפת הזאת שדיברתם עליה קודם, כל כך אתם צודקים, ומעיפים את כל הקליפות האלה, אז פשוט אבי האמיתי יוצא, או דלי האמיתי יוצא. דלי המקורי בעצם. אבי המקורי. יפה. אז זה ההישגים שלנו, וכמובן כשיש לך הישגים כאלה, אז אתה רוצה להעניק אותם למי שאתה אוהב. אז זה מתחיל באשתי ובבת שלי, ושקיבלה אודיטינג, ואחרי זה אמרנו, אוקיי, בוא נעביר את זה לאנשים. ואז פתחנו את העסק בקרמיאל, והגיעה הבחורה הראשונה, עברנו הרצאה דיאלטיקה, והיא, היה לה הישגים מדהימים. ולא יודע בשביל זמן לספר את ההישג שלה, אבל היה הישג. אתה יכול לספר, אתה יכול לספר. אוקיי, ההישג שלה היה, היא הגיעה עם אובדן מאוד מאוד קשה של אמא שלה, שהיה לפני מספר חודשים, והיא כמעט 4 שנים סעדה אותה. לא צריך לספר לכם עד כמה שזה, איזה מיטה זה. קשה, כן. והגיע אלינו ונתנו לה את הסשן כמו שצריך, לפי הטכנולוגיה. ומה שקרה הוא דבר מדהים. מעבר למטען, מעבר למטען שאף והרגישה הקלה מדהימה, הייתה לה בעיה, לא ידענו, הייתה לה בעיה בגב. היה לה איזשהו בעיה בדיסק, והייתה צריכה לעבור ניתוח. היה לה ממש עקבת בגב. ופשוט, אחרי הסשן, הדבר הזה פשוט, סשן שני נדמה לי, הדבר הזה פשוט הסתדר מעצמו. אז זה מדהים, יש לי פה סיפור הצלחה, שאני אפילו יוכל להעלות אותה פעם אחת לקו, אם תרצו, אני יכול לשאול אותה. זה שידור. אפשר להגיד את זה. כן, אבל למה שהיא באה אליו, אנחנו נדמנו בהישג, זה הפתיע אותנו. כן, באמת מדהים. כן, והקלה שהיא קיבלה במצד שהיה לה עם אמא, הוא היה פשוט הישג מדהים, ועד היום היא כבר כמעט 3 שנים, והיא עדיין הייתה איתנו, אני נוח כזה, כי כל פעם היא עולה ומפסיקה, והיא עוד פעם עולה, היא במקום אחר לגמרי. וואו. וכל פעם היא אומרת, וואו, אם לא הייתי עוברת לזה, הייתי צריכה לחיות עד היום עם המטען הזה. כן. וואו, יפה. זה דוגמה אחת, כאילו, יש לנו עשרות, אם לא מאות דוגמאות, יש לנו עשרות סיפורי הצלחה. מדהים. וכמובן זה לא אנחנו הגדולים, זה הטכניקה, זה רון הברד המדהים. כן, לגמרי. סבבה לגמרי. זהו, וכמובן יש לנו מילדים בני 5 עד האחרונה שהייתה לי פה בת 75, שכמעט 22 שנה לא הייתה בתקשורת. וואו. מה הכוונה? היא לא יצאה מהבית, לא תקשרה, לא יצאה למסעדות, לא... הייתה בדאון רציני, כבויה לגמרי. ואחרי 2 סשנים, אני יודע שזה נשמע קצת הזוי, אבל אחרי 2 סשנים, היא כתבה לי בוואטסאפ, שאחרי 22 שנה הגשימה חלום. מה החלום שלה? נכון שזה נשמע הזוי, אבל זה היה החלום שלה. לאכול במסעדת דגים בורי בורי באקו, עם חברה. גדול. אתם מבינים, היא זה משהו שנה לא אכלה במסעדה, ואחרי 2 סשנים היא הלכה למסעדה. ובאותו רגע התחילה להתקשר, ובסשן השלישי, היא באה אליי עם כובע, ועם צעיף אדום כזה, אתם יודעים כזה... של הפועל? אחר... סליחה? של הפועל? של הפועל, כן, של הפועל. רק שמכבי חיפה לא יאגו אותי. היא הגיעה לפה, ואז פשוט היה... עכשיו, אני לא יכול לעשות את הערכות בתור אודיטור, אבל אני אומר לכם, היא נראתה בן אדם אחר לגמרי. מדהים. וואו, זה כיף. כל הכבוד כן. לך. תודה רבה. אתה יודע, אבי, אני רוצה... כן. אני רוצה... להדגיש את העניין הזה, כי זה באמת נשמע כמו איזשהו קסם, איזשהו כן. משהו לא הגיוני, מה? 22 שנים היא סובלת מבעיה מסוימת, וב2 סשנים זה נפטר, 32 כן. שנים הוא סובל מטראומה של אחרי מלחמה, ובסשן אחד הוא זה נפטר, אז זה באמת נשמע לא הגיוני, אבל ההוכחות בשטח, המציאות בשטח, מראה שזה אכן ככה. אז אבי, תודה רבה, כי אתה... נכון, אני מסכים איתך לגמרי, אבל זו האמת, אני לא יכול לספר משהו שהוא לא... נכון. זה פשוט זה, וזה עובד. נכון. נכון. יופי, אבי, ממש תודה על הסיפור ועל ההישגים. תודה, וכמובן, תודה גם לדני שפה לידי. אה, מעולה.
תודה גם לדני. תודה לכם. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. ביי ביי. ערב טוב. אחלה, אז תודה לכל המרואיינים שלנו להיום. אז לסיום כמובן שניתן לכם את דרכי התקשרות איתנו. אז אפשר להשיג אותנו בשני הטלפונים. הראשון הוא 054-288-4605, והשני הוא 050-5940-901. כמו כן אתם יכולים גם להשיג אותנו באתר שלנו שהוא ערן-אמצעי-דיאנטיקס, כמו שזה נשמע, .com, או בדף הפייסבוק שלנו שנקרא פתרון למתח ולדאגה, הדרך להגשמה. אתם יכולים גם לרכוש את הסרט על גבי DVD או את הספר בטלפונים שזה אתה ציינתי. ולא פחות חשוב, אתם ממש מוזמנים להגיע להרצאה שתתקיים בשמיני לשני, ב6:30 בערב, בתל אביב, בנושא המקור הנסתר למשברים בזוגיות, וכיצד מסלקים אותו מדרכנו להשגת זוגיות אוהבת, שמחזיקה לאורך זמן. לפרטים נוספים צרו קשר בטלפונים שציינו קודם, שבן ציין, וזה נתונים מאוד מאוד פשוטים, כמו דיאנטיקה. נתונים פשוטים שעושים את ההבדל. לגמרי. יופי, אז מיכל, תודה רבה שהייתי פה איתי. תודה רבה, בן. נהניתי גם הפעם, באופן מפתיע או שלא. גם אני. תודה לכל החבר'ה שעלו לשידור היום, תודה לכם המאזינים, שיהיה לכם באמת שבוע מצוין, ונתראה גם בשבוע הבא. ביי ביי. ביי ביי. Show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. Show me the way to the next whiskey bar. I tell you we must die. I tell you, I tell you, I tell you we must die. Say goodbye.